זקן זה זה שקנה חוכמה. קודם כל זה כבר מושג ביהדות. זקן זה לא אחד שצבר שנים. צבירת שנים זה לא פזם משהו שנחשב, זה בצבא נחשב, סמל ראשון, סמל... באזרחות, אחד שצבר קילומטראז' של 70 שנה, אז קילומטראז' של שנים זה לא מדבר. מה כן מדבר? דפים של חוכמה. זה כן מדבר, וחוכמת חיים, ומידות טובות, זה מה שמדבר. וכשאדם משיג את כל הדברים האלה, וזה לוקח זמן, כי יש המון המון מה ללמוד, אז הוא נהיה זקן זה שקנה חוכמה. כי התורה, שמישהו שהוא לומד חוכמה מסוימת, החוכמה הזאת שהוא קנה בשכל שלו, בשכל יש לנו יכולת להבין דברים. ברגע שהבנו משהו, כך אנחנו זוכרים אותו גם יותר טוב, ואז הוא נהיה חלק מהאישיות שלנו. זה זיקח אותנו, אותו מידע. מה אנחנו נגמרים פה? אני תמיד אומר שחסידות זה כמו זריקת אינטליגנציה. באמת, ככה אני מרגיש, הרבה פשוט לומד חסידות, כל מיני דברים שהאדמו"ר הזקן זה אומר, או שאנחנו לומדים פה בשיעור, זה כאילו אני מרגיש, אם היה לי קודם מינוס 30 IQ, עכשיו יש לי מינוס 29, אני מרגיש שאני מתקדם. זאת אומרת, כל פעם שאתה לומד, אתה מרגיש שקיבלת איזה חוכמה מסוימת, הנה עכשיו אנחנו לומדים לדוגמה, מה זה זקן? אחרי זה אנחנו לומדים יותר חכמים, פתאום נסתכל על הזקן, נראה פתאום משהו אחר אצלו. כל דבר כזה מקדם אותנו. אותו דבר, על דרך זה, אדם שקנה חוכמה, אז הוא כל הזמן מתקדם, וככל שהוא יותר זקן, כך הוא לקח יותר ידע, והפך אותו לחלק מהגוף שלו. ולכן, שימו לב להלכה מעניינת, לא כולם מקפידים על זה, אבל צריך להקפיד. כתוב שצריך לקום בפני עושי מצווה. אני אומר זה גם לעצמי. אתה רואה מישהו עכשיו עושה קידוש? קום. למה? מי הוא? אני ישבתי קודם, למה שאני אקום? אתה לא קם בשבילו. אתה קם בגלל שברגע שהוא עושה מצווה, יש עליו גילוי של שכינה. אתה קם בשביל הגילוי, אפילו עם הארץ, זה לא משנה. ואתה משהו משהו, לא משנה, עושה מצווה, תקום. תקום. כן. עכשיו, תלמיד חכם, אם ניקח את זה שצריך לעמוד בגלל השכינה, תלמיד חכם, זה שקנה כל כך הרבה חוכמה, כל השנים, הוא הולך, הוא ספר תורה מהלך. הוא הולך עם כל התורה שלו בכל רגע נתון. ולכן בכל רגע נתון, צריך לכבד אותו, ולכבד אותו בגלל התורה שהתאחדה יחד עם המציאות שלו. אז זה לגבי העניין הזה, ואנחנו רואים באמת שהזקנים מספר אחד. זה לא סתם מספר אחד, כי אי אפשר לקנות את הידע הזה ברגע אחד. זה לוקח שנים של עבודה, לחלק יותר מהר, לחלק יותר, יותר לאט, אבל זה לוקח זמן. וככל שהאדם הוא יותר מתקדם בחיים, כך גם חוכמתו מתגדלת, וכך הוא גם ראוי ליותר כבוד מצד האנשים האחרים. אז זה הולך, איך אומרים, השנים הרבות שהוא חי, הולכים ומתגדלים יחד עם החוכמה שלו. ואז זה השלמות. אז בערנו את הדבר הזה.